פרשת בראשית מדברת על למעלה מ-1500 שנה. פרשת בראשית בלבד. כל התורה כולה, מפרשת נוח עד סוף התורה, פחות מ-1000 שנה. איך אנחנו יודעים? יש ספר שכתב אחד מתלמידי רבי עקיבא, רבי יוסי בן חלפתא, סדר העולם, רבי יוסי. סתם משנה רבי מאיר, סתם ספרה רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון, סתם תוספתא רבי נחמיה, וסתם סדר העולם רבי יוסי. רבי יוסי זה אחד מחמישה תלמידים של רבי עקיבא. הספר שלו מתחיל ככה, מאדם עד המבול 1000 תרנו שנים. אומר גם לאבס, המילה מאדם 85, אבל כל אלה גמטרה יוסי. כי כתב בספר רוקח שצריך אדם לרמוז תשימו בתחילת הספר שלו. לכן רמז תשימו גם כן. מאדם הכולה זה יוסי. אז מאדם עד ירדת המבול 1656 שנים. המבול ירד בשנת 600 שנה לחיי נוח. אם כן, פרשה בראשית כתוב שם ויהי נוח בן 500 שנה. 500 שנה זה 100 שנה לפני המבול. כלומר, מבריאת העולם עד שהיה נוח בן 500 עברו 1556 שנים. והתורה מסתיימת עם תורת משה רבנו. משה רבנו מתי נפטר? בשנת 2000 תאו פחת. 2488. איך אנחנו יודעים? סיית מצרים הייתה בשנת 2000 תמ"ח, 40 שנה אחר מכן, 2000 תאו פחת. זמן לדבר, ישראל עמדו אז בפתח ארץ ישראל, בפתח, בית פתח פחת. אם כן, פרשת בראשית מכילה מידע על 1000 תקנו שנים. ומשם עצוב התורה, זה עד 2000 תפח, פחות מ-1000 שנה. איך זה יכול להיות? אותו דבר, עשינו דבר כזה לגבי בן אדם. אנשים אומרים, באיזו שנה בחיים של בן אדם לומד יותר מכל החיים שלו. יש אומרים, בשנת 13, בר מצווה. יש אומרים, יותר מאוחר, בשנת 18, צריך לשאול מתבגר. יש אומרים, כל אחד נותן לו תאריכים מסוימים. מדבר יש כולם טעו. השנה הראשונה של התינוק לומד בה יותר מכל השנים שלו. בשנה הראשונה שהתינוק נולד, הוא לומד לראות, לומד לשמוע, לומד שאם הוא זורק משהו, הוא עושה רעש, לומד לבכות, זה איך למשוך את אמו, שתבוא אליו, אין לו שפה, אני יודע באיזו שפה לדבר, אז הוא בוכה, בכייה, כל לומד לנשום, ותנמו לו נושם, כאן זו הדרך. אם אדם לא למד לראות בשנה הראשונה, כמובן שנולד ברמן עיוור, אין מה לעשות איתו. פעם סיפרתי סיפור מישהו שהיה על ידי בית חולים, סתם שין מים א', ליל שבת, כולם הולכים למכשיר הידוע, והיה על ידי חזקין תימני, שומר תורה ומסורת. שומר שבת, היה על ידי, אמרתי לו, טוב, בוא אנחנו נדבר דברי תורה. אבל דברי תורה ככה סתם, צריך להגיד לו איזה סיפור. אותו סיפור שקראתי על הרמב״ם, שהיה לו ויכוח עם הרופאים בדורו, הם טענו, המלך של מצרים מינה את ראש הרופאים, את הרמב״ם. ככה עושים? כל הערבים כולנו יושבים בעיניך, הרמב״ם היהודי הזה, הוא היה רופא האחרי, רופא הראשי, אמרים, אתם לא מגיעים לחרסולה, מה פתאום? אנחנו יודעים יותר ממנו. בוא נעשה ויכוח ביניכם. שלושה ימים, כן. אתם שואלים ועונה, אתם שואלים ועונה. וכל דבר הרמב״ם יעשה בדואר העליונה. נשארה שאלה אחת, האם אפשר לרפא עיוור מלידה או אי אפשר? הרמב״ם אומר אי אפשר. הרופאים אומרים כן אפשר, נוכל לרפא. הרמב״ם אומר לא יכול להיות הדבר הזה. אנחנו נוכיח לך. מלך אמר טוב, אני לא יכול להכריע ביניכם, אני לא רופא. אבל תוכיחו דבריכם, תביאו נער שהפעם נוראה, ותטפלו בו, ונראה, הוא יכול לראות או לא. הרופאים יודעים בסתר ליבם שהרמב״ם צודק, מה עושים? אז הם עשו עורמה, הוא יסם אל תחבולה פנה, הלכו לאיזה כפר נידח במצרים, מצאו ילד
שיתעבר בגיל 4-5. אנחנו לימו. את רוצה שנרפא לך את הילד שלך? בחינם. בחינם, הלוואה כל ישראל. כן? כן, מודאי שאני מוכנה. אבל בתנאי אחד, שלפני המלך תגידי שזה היה עבר מלידה. תגידי לבעלך, ואת תגידי, וגם כל השכנים יעידו ויסידו לפני המלך של מצרים, ירום הודו, שהבן הזה היה עבר מלידה. ואם לא, נחזר אותו כמו שהיה, יותר גרוע. לא, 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 אנחנו נגיד. סבו ככה את האבא, סבו את השכנים. תימדן את המשפחה המסכנה הזאת, יש להם ילד עבר מסכן. אני לא נרפא אותו. אבל אל תגידו למלך שהילד הזה התעבר בגיל 4-5. תגידו לו, מלידה יעבר, מלידה. וגם את הילד, דיברו איתו. והילד אמר, כן, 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 אני ודאי אגיד ככה. והנה הגיע היום המיועד שבו עושים תחרות. הרמב״ם ושאר הרופאים, להבדיל, בין השמים לארץ. הביאו הרופאים את הילד הזה לפני המלך. המלך שואל אותו, בני, מתי התעברת? אמרו, הפעם ראיתי שמש, לא ראיתי כלום, לא ראיתי שום דבר. מאז שנולדתי, לא ראיתי כלום. כן, זה נכון? שואלים את ההורים, כן, כן, אדוני המלך, ככה היה. שכנים באים גם כן, כולם עדים, עדו נגידון כולם כאחד, שילד הזה נולד עבר מלידה. אפשר לרפא אותו? שואל המלך את הרמב״ם. אמרו, אי אפשר, אי אפשר. על פי מדע הרפואה, אי אפשר. הרמב״ם אמרו, אפשר לרפא אותו. תוך 3 ימים להביא אותו לכאן, בריא. באמת? הנה. הרופאים טיפלו בו, טיפלו בו, טיפלו בו. ביום השלישי הביאו אותו עם תחבושת על העיניים, הורדנו למלך. עכשיו אנחנו מורידים תחבושת לפניך. זה הילד או לא? זה הילד, אלה ההורים, זה אותו ילד, ממש, רואים אותו. כן, עכשיו מורידים תחבושת, ותראה איך הוא פוקח עיניו. צריך לברך עליו, פוקח עברים. בואו נראה את זה. אבא, אמא, ותנפל עליהם. מה אתה אומר הרמב״ם? הרמב״ם אומר, רגע, רגע, תן לי ללכת. יש להם הרכנות משהו. מה אתה רוצה לברוח? ונפלת בפח, אמרו, לא, אני רוצה לברוח. אז רבה, שיבואו איתי 2 שומרים. שניים מכאן ושניים מכאן, נלך מיחד. נכנס לחנות עטה, הייתה פעם חנות עטה, שמוכרים כל מיני ירוב צבעוניים בשביל לג לעומר, דברים כאלה. אז חנה הרמב״ם כמה ירוב צבעוניים, וחזר לפני המלך. אמר לו, עכשיו אתה רואה, נכון? כן, רואה. תגידי, מה הסיבה של זה? אמר לו, זה כחול. מה הסיבה של זה? זה ירוק. מה הסיבה של זה? זה אדום. זה לבן, שחול יפה מאוד. אדוני המלך, מתי למד שמות הצבעים? עכשיו פתחת לו את העיניים. מתי למד שמות הצבעים? מתי למד? תגיד את האמת. כשנולדת, היית רואה או לא? אמרו, כן, כן, היית רואה, היית רואה. הרופאים יעשו וידים על ראשם. לפני הרופאים חפו. ברחו כולם. אז שאלתי, סיפרתי לו, זה פתאום נכנס הרופא הראשי של מחלקה. מה אתם עוסקים? אמרתי לו את הסיפור הזה בקיצור. אמרתי לו, תגיד לי, הרפואה היום התקדמה אולי? שיכולים לרפא ילד עבר מלידה? אמר לי, לא. אז עד היום אותו דבר. עבר מלידה אפשר לרפא. אמרתי לו, למה? אמר, לא יכול לעשות אותו דרכי בלו רשתית ועדשה וכו'. יכול לעקר חסר. כאשר הילד לא מלמד עצמו. בשנה הראשונה, מפחים את השרירים שלו, לראות, לעלות, למעלה, למטה, ימינה, שמאלה, השרירים נשארו רדומים. אפילו אחר כך תפתח לו את הכל, אבל כבר אין מה לעשות. רק בשנה הראשונה, כל הלימוד כולו, בשנה הראשונה, שומע סלילי, פתאום התחיל לדבר. למה נקרא חירש? בגמרא, מי שאינו מדבר ואינו שומע, נקרא חירש. זה כבר שהם שואלים. שלמה אינו מדבר, אינו שומע, נקרא חירש. ולא מדבר, נקרא אילם. למה הגמרא קורא לו חירש? הרמב"ם מסביר. למה הוא אינו מדבר? כי הוא לא שומע. בפירוש ככה. כיוון שהוא לא שומע, לא למד לדבר. הוא לא יודע איך לדבר. צריך לשמוע ולהקליט במוחו. תראה, אנשים אומרים ככה, ועושה ככה. אז הוא מתחיל לדבר. ואם הוא לא שומע, גם מדבר לא מדבר. הפרשה הראשונה של התורה, התורה למדה לנו את הכל. למדה לנו שהעולם נברא, שהעולם לא בא מאליו, לא התפוסס מאליו, כמו שהתפוסס מוחם של המשכילים, של הכופרים, של המדענים במרכאות, של הפילוסופים, של המשוגעים.
עולם התפוסס, ועשה עולם כזה כל כך יפה, כל כך מסודר, שיש בו בני אדם, שכל אחד יש לו 100 מיליארד של תאים מסודרים להבלי. וכולם אותו דבר, 7 מיליארד בני אדם, כל אחד 100 מיליארדים של תאים. DNA מסודר להבלי. זה בא מאלה. תורה לימדה אותנו שיש השגחה בעולם הזה. ברוך הוא רואה, משגיח, משחותה, אמרו, אייקה, איפה היית? למה אתה עושה מעשה כזה? מי שהרג את האחיו, יש לך חלקה דין ומשפט, ארור את, אבל לא מיד, שבעת הימים קם חיים. תורה לימדה אותנו כמה דברים. ולימדה אותנו עוד דבר, שאף אחד לא סמם עליו. יש חכם אחד, תלמיד שיבת וולוג'ין, לפני 150 שנה, שמו רבי בן ציון שלז, שלמד עין זין. יש לו ספר ידע ואמונה, יש בו כמה מאמרים יפים מאוד. בין הדברים הוא אומר, אולי מישהו יסביר למה האישה כשהיא הולדת סובלת הרבה, כאבי לידה, חבלי לידה, למה? אמר, הטבע חכם, כל בעלי חיים יולדים פחות או יותר בנחל. ושמענו בעל חיים שיש להם מילדת, אולי עוזרים להם שם בפארק, אבל כל מצוין בג'ונגל, יולדות ומולדות, הכל בסדר גמור. למה האדם בחיר הבריאה סובל כל כך יסורים בשעת הלידה? אישה סועקת בחבליה, כמו הרע אומרת ללדת, תחית צעק בחבליה, סועקת, למה? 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 איפה החוכמה של הטבע? הרי אתם אומרים, הטבע חכם, לא מזכירים שם השם, טבע, טבע חכם, איפה החוכמה שלו? באמת זו שאלה, למה זה? אבל כתוב בתורה, בגלל שחווה אכלה מהסדעת ויחילה את כולם, הרבה הרבה סבונך והרונך, ועיר סבת אל דיבנים. ולשיך תשוחתך וימשול בך. אין שום הסבר אחר. למה האישה שונה מכולם? כמו שכולם יולדות בנחל, גם האישה תלדת בנחל. האישה מתחשה ללדת. יש כאלה נשים, עושים בארבע שעות, הם בשער גדול. יש פתח, יש פתח, כמה פתיחה, כמה מספר, כמה זה, עושים זירוז, עושים פידורן. שמעת פעם לחיות עושים דבר כזה? לא שואל, אם לא זירוז, לא בטח. על פי ההלכה, מטרה זה זירוז. החיה לא שואלת על פי ההלכה, לדעת כלום. הכל בא בטבע, רק האישה. משום שאלה איזה, זה סיפור כתוב בתורה, בשעת אהבה. אתה לומד בתורה המון דברים, והכל אתה לומד פרשת בראשית. מי שלומד תורה, הוא מאמין בה, הוא יראה שיש כל דבר בעולם, יש תשלום. אדם לא יעשה מה של בוחפז, ואין דבר כזה בעולם. הכל מחושב. רק העונש והשכר הוא בהם מיד. אין שכר שבא לאחרי שנים. ויש עונש בא לאחרי שנים. אחרת הכול היה ברור. זה לא מדהים בתורה. אומרים שבוש הראשון, נשיא אמריקה, יש לו בן שנקרא בוש השני. נביכה בתחום לא בוש. לא בא בוש הראשון, לא בוש השני. אז הבוש הזה שובב גדול. על הבוש בית, שמותי הוא שובב, בית ובשין, בית. אז הוא שובב, שובב גדול. כמה שבי אומר לו, תהיה בן אדם, תהיה מנומס, שום דבר. הוא כל הזמן משחק עם החיות, רוכב על פרות, על בקר, גונב קצת פה, גונב שם, הכל פרוע בשבילו, הכל, סבא שלי בו חפץ. אבא שלו אמר, מה אני עשיתי לשובב את זה? צריך להביא לו מורה, שילמד אותו מוסר. הביא לו כומר, אמרתי ללמד אותו תנ"ך. בלי הברית החדשה, תנ"ך, תורה, נביאים, כתובים. תורה, נביאים, כתובים. תורגם בלטינית, באנגלית, אבל תלמד אותו, שידע. הוא בראה את העולם עד היום. מה, שלא יחשוב שהעולם הוא נולד עם אבא שלו. כמו שאחרים חושבים, שעם ישראל נולד עם הרצל. לא, נולד עם הרצל. בוא, בסדר. אז תלמד אותו. זאת אומרת בראשית. לומד אותו על סדום העמורה, לומד אותו על קין, לומד אותו על דור המבול, לומד אותו ולומד אותו על שכר לפי הצדיקים. לא ידעתי, אני חשבתי העולם מתנהג בטבע. ככה באמת. הכניס בליבו שהכל בידי שמיים. ככה, הוא מאמין. הנה, אחרי שנים, היה התחרות בינו ובין מישהו אחר מנשיא אמריקה. לשני קוראים אל גור, והוא קורא לו בוש השני, מה שם פרטי, לא יודע. טוב, אז כאשר היה התחרות, עמדו ההבדלים ביניהם על מספר זעום של כמה מאות ולכמה אלפים קולות. מיליונים של קולות. אז אל גור גייס בשבילו כל עורכי דין הטובים ביותר. להוכיח שהוא זכה מספר הקולות הכי גדול. בינתיים סופרים, סופרים, טועים, סופרים, עוד פעם סופרים, ספירת העומר, עוד פעם סופרים.
ולבוש הזמר, הכל כתוב בשמיים, מה אכפת לנו? הלך שם לחווה של אביו, והיה רועה צאן ובקר, אמר, מה שכתוב לי, אני מכבד. סופו של דבר מנסח דווקא הבוש הזה, שלא עשה כלום. לא הלך לעורכי דין, לא עשה כלום. באמונה פשוטה הוא נסח. ולא תחשבו שהחכם גדול, לא החכם גדול. אחרי שנתמנה לנשיא, אם אחד עשר לתת הרצאה, אמרו, תגיד הרצאה, אמרו, לא הכנתי. תגיד משהו שאתה יודע. אמר, מוח שלי רחם, הוא כלום. טוב, בסדר. יום אחד הכין. אמרו, תזכר כל נמצאים פה. אומר, פלוני, נשיא גרמניה. אמרו, לא נשיא גרמניה, זה אוסטרליה. טוב, בסדר, אוסטרליה. פלוני, נשיא אנגליה. זה לא אנגליה, זה טורקיה. הוא לא יודע גם שמותם בכלל. הוא לא אכפת לו כלום. והוא נשיא. ודעתך, הוא עשה הרבה דברים טובים. חליפו אותו באיזה קושי שחור, ועכשיו נופלים בחור. אז מה לעשות? זו. אז התורה מלמד אותנו, עושה אותנו בן אדם. פרשת בראשית. עכשיו נוח, רואים את הפעולה הראשונה, מההבדיל בין אדם צדיק ובין אנשים חושכו אפלה. נוח לבד, נשאר מכל דור המבול. רבור כולו טבע. עד היום יש זכר לדור המבול, יש זכר לעונייה של נוח, לטבע של נוח. יש מקום אחד שיש בו טבע, וספק אם זאת של נוח או לא. אומרים שעל פי החשבונות שעשו, רואים שהיא בת 4,000 שנה. אבל גם אם איננה תיבת נוח, יש עדויות רבות בספרי אמות העולם, קדמונים, שמספרים על סיפור כמו המבול. והשם הזה נוח, נקרא בפעמים שם אחר, שאחד קוראו גלגמיש, כל מיני שמות משונים. אמרו שגלגמיש בעברית פירושה נוח, אדם שהוא נוח. אדם צריך להיות נוח, נוח לשמיים, נוח לבריאות, ישתדל להיות כך. אי אפשר שאדם כל מי חייבי נוח. לפעמים אדם יש לו בעיות. לפעמים אדם שהוא חולה בסוכרת למשל. כועס, למה הסוכרת עושה כעס? אדם צריך ללמד עצמו, למילף נפשי בניחותה. כבר אומרת שתרובה מרבה נדרתך וראיתי מרת חלה, שנאמר לנו חודי ורים כאש נמשה. וראיתי אדם חכם שהוא כועס, התורה מרתיחה אותו. איך מרתיחה אותו? הוא מסביר דבר פשוט. אמר, לא, אני אשתן פירוש אחר. פעם ראשונה סובן אותו. אז אמרו, חמור, אתה לא מבין את הפשט? מה קרה לך? אמרו אותו, עכשיו אני לא פחד ממנו. אני חמור? אתה חמורתיים. חמור, חמורתיים, ולכן חמור. אין מה לעשות את המשוגעים. שתוך, שתוך, תוותר. אבל אפשר למד עליו בזכות. התורה מרתיחה אותו שנאמר, הלוכו דברי כאש, תורה כמו אש. אש עושה להבות. אבל אמרנו, בכל זאת, חייב אדם להרגיל את עצמו בניחותה, שנאמר, והסר כעס נלבך ועבר רעם בשריך. איך נאמר בספר חרדים? נוח, נוח, יסודיק. מה הסדכות שלו? בשמו הסדכות שלו. למה מסחים בעיני השם? בגלל שם שלו, בנוח, נוח לשם, נוח לבריאות. עד היום שם נוח ישר. כמה, תמיד החיים אחראים בשם נוח. משל בא שם נוח, פשוט ידוע, גם יתרו. השמות שלפני כן, ואחד הוא קורא לבנו חינן, מהללין, ירד, מתושלח, ואחד הוא קורא. מהללין יש לנו במשנה, הקביע בן מהללין. המבט אומר שלא קוראים בשמות שלפני נוח. גם אחרי נוח גם כן, עד אברהם אבינו. אבל אם השם הוא טוב, קוראים בו. מהללין זה שם טוב, מהלל אל. חנוך גם כן, שם טוב, חנוך נעשה מלאך. נוח גם כן, שם טוב. שם, אני יודע עד כמה, יפת, יש יפת. אבן עזרא לא ידע אם זה שלנו, זה קרה. אבל שמות יפים, זה בסדר. שמות סתם, בגלל שמצאת אותם, אז אם יקרא לבנו הרפחשד, מה הרפחשד הזה? פעם היה רב עובדיה עליו השלום, היה סנדק. מקרא שמו בישראל, מה? נמרוד. נמרוד? מה זה? איפה את השם הזה? אמרו, זה שם יפה היום, נמרוד. אמרו, לא, לא. נמרוד זה אסור לקרוא בשם הזה. קרא לו אברהם. אברהם מעניק נמרוד, אבל אותו בכוונתי נמרוד שימרוד בכל האנשים שהם דעות פסולות, אמרו לו, אז תחכים יותר מדי. וקרא שם בישראל אברהם, גמר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.